אנחנו כאן בספרייה הלאומית בירושלים, ואנחנו מארחים את דוקטור חיים נריה, שלום וברכה. שלום, שלום. ואתה יכול בבקשה להסביר את התפקיד שלך כאן? אני עוצר אוסף היהדות בספרייה הלאומית בירושלים, שזה האוסף הגדול מסוגו בספרייה, הגדול ביותר בעולם, יחסית לכל אוסף אחר. כל שפה שיהודים דיברו וכתבו בה, אנחנו רוכשים ומפתחים את האוסף. I take enormous pride in being marginally associated with the very, very exciting new project of a new national library for Israel. Because it's important for people to know about us, not only how Jews died, but how Jews live. And we are, and it's an understatement to say so, Am HaSefer, the people of the book, the people who lived by, with, and for a book. אתה יכול לספר לי על הארכיון של הרב זקס? הרב זקס היה מאוד מאוד מחובר לספרייה הלאומית, כחלק לדעתי מאחד הנושאים שמאוד הטרידו אותו, וזה היכולת של יהדות העולם לשרוד, בניית הסיפור היהודי. עם פטירתו התחל תהליך מול הקרן ומול גורמים במשפחה, שחלק מהארכיון שלו יעבור לספרייה הלאומית. יש ארכיון שלו כ-Chief Rabbi של בריטניה, וזה שמור במשרדים שם. יש גם את הארכיון הממש אישי ופרטי, שזה עדיין שמור בידי המשפחה, אבל היה לו ארכיון שלם של החומרים שהוא התכונן איתם לדרשות, להרצאות, ואת הארכיון הזה, לשמחתנו מאוד, החליטו להעביר לספרייה הלאומית. זה תהליך שלקח זמן. זאת אומרת, זה הגיע בתיקיות על דרשות, על קורסים, שיעורים, טיוטות לספרים. וואו, אני מתרגשת. קודם כל מהכתב שלו, גם ההצצה אל תוך צורת המחשבה שלו. אפשר לראות את הבסיס המקראי למה שהוא עושה כאן. ספר דברים, נאום של עזרא. ואז הוא שואל שאלות. How do we do it? Can we do it? The possibility of doing it. שהם היו בעצם השאלות שהעסיקו אותו כאן. וואו. יש לו כאן ציטוטים מהתפילות של ראש השנה. זכינו לחיים מלך חפץ בחיים. ואז הוא אומר על דנטה, רמברנט, גוטה, מוצרט ובטהובן. וגם My Fair Lady, שזה הפניה לתיאטרון, שהוא מדבר בעצם על מקורות של החוכמה. וכאן הוא באמת מחבר בין ההוגים והאומנים הגדולים של תקופת המודרנה לבין המקורות היהודיים. כן. יש לנו באמת כמה דוגמאות שהבאנו איתנו. אני אתחיל במשהו שקשור דווקא לאוניברסיטת בר אילן. וואו. זה קורס ליישוב סכסוכים. לא ידעתי שהוא מעורב בתוכנית הזאת. אז את רואה, זה מפתיע גם אותך. תוכנית מאוד מוצלחת. אנחנו יכולים לעקוב אחר ההתפתחות, לראות את הדברים שהקורס הזה דן, מחלוקת, שלום, פשרה, סליחה ומחילה, דרכים ליישוב סכסוך. ומה שמעניין אותי כאן גם, זה חלק מהמקורות הם מקראיים. דוגמה אחת כאן, אהרון כרודף שלום, אז הוא כנראה לוקח מתוך הסיפורים גם תמות אתיות, פילוסופיות. פה למעשה יש לנו את המקורות. אז פה את רואה, יש מחלוקת הלל ושמאי כאסטרטגיה ליישוב סכסוכים. Why? Because all of them assume the moral life is simple. The moral life isn't simple, and Tanakh is the clarion call to that. What you would do is you get all the Kohanim, all the Nevi'im, and all the Malachim in the room and let them argue together. Yeah, Descartes said, I think, therefore I am. Jews say, we argue, therefore we are. המאפיין השני זה הרצון שלו והנכונות שלו להגיע לחלקים שונים בחברה, גם חלקים שהתרחקו. אני חושב שבמובנים רבים הרב זקס
ראה את עצמו כדמות כזו של אהרון. לפעמים הוא גם הרגיש תחושה שמאשימים אותו שהוא אולי יותר מדי בסבר פנים יפות, יותר מדי left wing. זה דוגמה לגורם שלישי ביישוב סכסוכים, מה שיכול גם לשמש יחסים בינלאומיים, אפשר לומר. נכון, זה הכוח של המתווך. פה יש לנו את הספר על מוסריות, וכאן יש לנו למעשה את הטיוטה של 3 הפרקים הראשונים של הספר. ויש הבדלים בין הטיוטות לבין הספר המושלם. ועבור מי שרוצה להתחקות אחרי הלך המחשבה של הרב זקס, זה דוגמה מצוינת, כי אתה רואה מה היה בטיוטה, איך הדברים שונים עכשיו. אנחנו נפגשים הרבה פעמים עם המוצר המושלם, בארכיון אנחנו נכנסים לחדר העבודה. מה שמעניין זה שהספר מוסריות, זה אחד הספרים האחרונים שלו. זה נותן לנו בעצם הסתכלות על האבולוציה של הרעיונות שלו. זה ספר שהיה מיועד לקהל לא יהודי. כל מיני נושאים שקשורים לעולם המערבי, קיימות, על טכנולוגיה, רשתות חברתיות. My name is Jonathan Sachs, and this is my new book, Morality, subtitled Restoring the Common Good in Divided Times. Its argument is simple. We are living through cultural climate change. And just as the other kind of climate change is a threat to the future of life, so cultural climate change is a threat to the future of freedom. It's happened because we've relied on 2 institutions alone, the market and the state, and we've forgotten about the third one, which is a shared sense of moral commitment to one another. בעצם עם מסר אתי במקור של כל זה, שזה לא להסתכל על האני, להסתכל על האנחנו. כך כאילו הוא התנגד לרעיון של אייפון, הוא חשב שזה צריך להיות וויפון. הוא היה מאוד מאוד מעורב בעולם הזה, באופן תרבותי, הוא כאילו לקח חלק פעיל בהתפתחויות טכנולוגיות, גם קורסי מו"ג וגם רשתות חברתיות. הוא רצה שיהיה לו קול. I think future anthropologists will take a look at the books we read on self-help, self-realization, self-esteem. They'll look at the way we talk about morality as being true to oneself, the way we talk about politics as a matter of individual rights. And they'll look at this wonderful new religious ritual we have created. You know the one? Called the selfie. And I think they'll conclude that what we worship in our time is the self, the me, the I. ואנחנו אפילו יכולים לראות כאן את הבסיס המקראי שהוא מכניס לתוך התמונה וטוען שהיהדות היא קונטרה-נרטיב לכל הסיפור של התרבות המערבית. זה מאוד מאוד חזק לראות את זה, וגם את הטיוטות האלו הייתי רוצה להסתכל עליהן בעתיד. זה המטרה שלו, שחוקרים ומתעניינים, סטודנטים, יוכלו לא רק לקבל את הרב זקס המוגמר, אלא אולי גם הרב זקס שמתלבט איזה מילה לבחור, שזה ממש מרתק. זה למשל דוגמה מדרשה שלו. אפשר לראות כאן חזון של מדינת ישראל. This week Israel has taught us not physical courage but moral courage, not כוח but גבורה. And that is what we so badly need, not just in Israel but in the diaspora as well. ויש כאן גם בסיס מקראי על הדמות המרכזית של אברהם וישמעאל. גם אני חושב שמעניין פה, had the courage to be different. שהיכולת שלך להיות אברהם העברי, זה הדרשת חז"ל. העברי זה שכל העולם מעבר אחד ואברהם בצד השני, שזה גם גבורה. גבורה להיות שונה. אני חושב שזה באופן מרתק מתכתב עם ההגות המאוחרת שלו שהזכרת בספר הזה, שבו הוא מדבר על לא להיות רק חלק מתוך אותה המערכת, אלא לשמור על הייחודיות שלך בתוך עולם טכנולוגי, בתוך עולם... לשמור על הזהות היהודית. על הזהות היהודית, שזה נושא שמאוד הטריד אותו, אבל גם על הזהות אפילו
השונה שלך, האישית, כן? הוא מדבר על the solarity self. זה סוג של האדם הייחודי, הבודד. אז כדי להיות אדם ייחודי, אתה צריך להיות קצת בן של אברהם, במובן הזה שיש לך אומץ להיות שונה. למרות שהוא כן לוקח את זה לכיוון מאוד חברתי וקהילתי. כלומר, הוא מתנגד בסופו של דבר לאיש האמונה הבודד. But don't forget that biologically we're social animals. We spent most of our evolutionary history in small groups. We need those face-to-face interactions where we learn the choreography of altruism and where we create those spiritual goods like friendship and trust and loyalty and love that redeem our solitude. When we have too much of the I and too little of the we can find ourselves vulnerable, fearful, and alone. ביחס לסיפורים של נוח והמבול ומגדל בבל, שהוא מספר אותם כסיפורים אוניברסליים, לא סיפורים יהודיים ספציפיים, ואז מגיע אברהם, שהוא מפרש אותו כדמות פרטיקולרית, ושם הוא בעצם בונה את הטענה שלו לזהות פרטיקולרית, יהודית, לא לפחד מזה בעולם של התבוללות. אברהם היה פרטיקולרי קודם כל באמונה שלו. הוא חי בעולם שכולו מאמין באלילים, ואברהם בעצם מאמץ אמונה חדשה, לא מוכרת, מפתיעה, אחרת, שונה. הוא גם היה אדם פרטיקולרי בכך שיש לו קול שקורא לו, לך לך מארצך, תעזוב את הארץ, את המולדת, את המקום המוכר לך, הבטוח כל כך, וצא לדרך חדשה. היה לו גם אומץ מוסרי להתווכח עם ריבונו של עולם. Noah walked with God, but concerning Abraham, the scripture says, the Lord before whom I walked. Noah required God's support to uphold him, but Abraham strengthened himself and walked in his righteousness by himself. Yet what evidence do we have in the text itself that Abraham is greater than Noah? To be sure, Abraham argued with God in protest against the destructions of the cities of the plain, while Noah merely accepted God's verdict in the case of the flood. Yet the truth is that God invited Abraham's protest. Immediately beforehand, the text says, God said, "Shall I hide from Abraham that which I am about to do? Abraham will surely become a great and powerful nation, and all nations on the earth will be blessed through him, for I have chosen him, so that he will instruct his children in his household afterward, to keep the way of the Lord by doing what is right and just, so that the Lord will bring about for Abraham what he has promised him." Now this is almost an explicit invitation by God to Abraham to challenge the verdict. God delivered no such summons to Noah. אתה צריך להיות אדם אמיץ בשביל זה, כן? בשביל להיות דיסידנט פוליטי כמו אברהם, והוא מתחיל, על פי המדרשים, הוא מתחיל באיזה שהוא תופעה שהוא דיסידנט פוליטי, נכון? נמרוד בעצם רוצה לכלוא אותו, כמו בהקשרים אחר סוקרטס שמשחית את הצעירים, אז אברהם גם הוא מורד בהרגלים, באמונות הקדומות, בממסד, הסיפורים סביבו הוא של טיפוס מורד. זה לא קצת מסוכן אבל בעצם לעודד אינדיבידואל ללכת? בוודאי שזה מסוכן. נגד להנהגה, נגד החברה שלו. אבל אחרת האנושות לא תשתנה. הבחירה שלנו צריכה להיות בין מורדים שהם מובילים דרך חיובית יותר, לבין מורדים שמובילים דרך שלילית יותר. ואני חושב שלמצוא את זה באברהם ולמצוא את זה גם בעולם היהודי. ואחד הדברים שבאמת העסיקו את הרב זקס זה יהדות העולם, איזה למעשה בלי לתת למסר של במה היא שונה, במה היא יכולה לתרום, במה היא אחרת, היא באמת תתבולל. כי למה להישאר יהודי אם אין משמעות אחרת ליהדות שלי? Abraham bestowed this singular gift on his descendants. The Jewish people suffered tragedies that would have devastated other nations beyond any hope of recovery. The destruction of the first temple and the Babylonian exile, the destruction of the second temple, and the end of Jewish sovereignty.
The expulsions, massacres, forced conversions, and inquisitions of the Middle Ages, the pogroms of the 17th and 19th centuries, and finally the Shoah. Yet somehow the Jewish people mourned and wept, and then rose up and built the future. This is their unique strength, and it came from Abraham, as we see in this week's parasha. הרב זקס זה אחד הדברים שהטרידו אותו, איך כרב ראשי בבריטניה ועוד לפני זה, איך אני משמר את הסיפור היהודי, איך אני נותן משמעות, ואת המשמעות הזאת, את הגדרת את זה לדעתי בצורה מצוינת, כנרטיב של התנגדות, של שונות, שמביע עמדה אחרת, ואנחנו גם יכולים לראות את זה באברהם. אברהם לא הלך להקים רק איזשהו מנזר למתנגדים, כן? הוא הולך להקים חברה, הוא הולך להקים קהילה. יש הרבה הוגים יהודים מודרניים, לא כולם נטועים באותה מידה בעולם היהדות האורתודוקסית, ההלכתית, כמו הרב זקס. היכולת שלך גם לפתח פילוסופיה יהודית, תוך שאתה שומר קשר עם היהדות ההלכתית, הוא שימש בסוף כרב ראשי, ולתפקיד הזה יש הגדרות מאוד ברורות ומגבלות ומשמעויות, וזו דמות שאין הרבה. היינו יכולים גם בארץ ליהנות הרבה אם היו לנו דמויות שמסוגלות כמוהו. יש אולי משהו במבנה החיים בארץ שבו הפוליטיקה והדת מאוד מחוברים, שלא קל להתרומם ולהיפתח לכיוונים אחרים. כמה רבנים משמעותיים ילכו לעשות תארים נוספים והתרחבו, ואולי הדמות שלו תעזור בעתיד ביצירה של רבנים כאלה. תודה רבה חיים שהיית איתנו. תודה לכם. המחשבה האחרונה כאן, work at it. לעבוד על זה.